שלום לכולם, ברוכים הבאים לקומנדו האינטרנטי. היום הכוח עובר על הידיים שלכם. אנחנו הולכים היום בסרטון הקצר הזה בעצם להסביר על שיטה שיכולה להכנס לכם הכנסה חודשית שמתחילה במאות דולרים ויכולה להגיע אפילו לאלפי דולרים בכל חודש. הכל תלוי בעצם רק בכם. אבל בעצם לפני שנתחיל אני אספר טיפה עליי, מי אני. אז אני אמיר פטיטו, אני בן 30, אני גר בתל אביב. בארבע שנים האחרונות אני עוסק במשרה מלאה בתחום של שיווק באינטרנט. אני בונה אתרים, מקדם אתרים, עושה הרבה מאוד יזמויות באינטרנט. יש לנו באמת היום מגוון של קורסים ומגוון שירותים שאנחנו נותנים גם לבעלי עסקים וגם לפרטיים. אני חי את התחום ומאוד מאוד אוהב אותו. אוקיי? עכשיו חשוב לי להעביר לפני שאנחנו מתחילים שכל מה שאני הולך לדבר עליו היום מגיע מתוך ניסיון אישי שלנו, על דברים שעובדים לנו, לא על איזה תיאוריות או דברים שימצאנו. חשוב לנו שתבינו מה עשינו בשנים האחרונות כדי לדעת לקראת מה אתם הולכים. היום אנחנו כבר מייצרים הכנסות של עשרות אלפי שקלים, עשרות רבות של אלפי שקלים בכל חודש, ואני רוצה לספר לכם באמת את הסוד שלנו. אתם יודעים למה אנחנו עושים כל כך הרבה כסף? כי כולם, אבל כולם צריכים אותנו. כל עסק צריך תמיד עוד לקוחות. אם אתם יודעים לשווק נכון, באמת, אם אתם יודעים לגרום ללקוח שלכם להביא את הלקוחות הרלוונטיים והטובים לו, אתם יכולים לגבות על זה כמה שרק תרצו, במידה ובאמת תביאו לו את התוצאות הנכונות. וזה מה שאנחנו עושים, אנחנו יודעים תמיד להביא ללקוחות שלנו את התוצאות. עכשיו בואו נשתף אתכם ככה באיזה שיחת בוקר שהייתה לנו באמת היום, וגם אתמול היא הייתה, ובאמת בדקנו איזה פרויקט חדש שקיבלנו הצעה בתחום הנדל"ן. התחלנו טיפה להריץ את המספרים. אמרנו, אוקיי, אם אנחנו פותחים קמפיין בפייסבוק בתחום הנדל"ן, שזה תחום יחסית מאוד יקר, כל קליק איכותי לאתר בערך יעלה לנו 3 שקלים. אוקיי? וכל ליד יעלה לנו 30 שקלים. כלומר, אחד מ-10 ישיר פרטים יעלה לנו 30 שקלים לליד. אמרנו, אם נביא 10 לידים, 10 לידים יעלו לנו 300 שקלים. אוקיי? עשינו חישוב שבעצם מתוך כל 10 לידים, 2 הגיעו לפגישה. כלומר, פגישה תעלה לנו בממוצע 150 שקלים. אחד מתוך 10 אנשים שיגיע לפגישה על הנדלן, באמת יסגור את העסקה. כלומר, לקוח שרכש משהו בתחום הזה, יעלה לנו 1,500 שקלים. אוקיי? עכשיו, כמה אנחנו מרוויחים? כל עסקה מהסוג הזה שאנחנו מדברים עליו, אנחנו מרוויחים 3,500 דולר. כלומר, 1,500 שקלים השקענו על להביא לקוח, הכנסנו עליו 3,500 דולר. עכשיו בוא נלך על דוגמה נוספת. היום יש לנו אקדמיה שבעצם מוכרת קורסים באיביי, מוכרת בעצם קורסים שלומדים מסחר אלקטרוני, והמספרים חוזרים על עצמם גם במקרה הזה. קליק עולה לנו במקרה הזה 1.5 שקל, 1 ל-8 משאיר לנו פרטים. כלומר כל ליד עולה לנו בממוצע 12 שקלים. אם אנחנו מסתכלים על המספרים אנחנו רואים שבממוצע 1 ל-10 רוכש את הקורס. 10 כפול 12 שבעצם 12 שקלים עלה לנו ליד, בסביבות ה-120 שקלים זה מה שעולה לנו לקוח. נחזור שוב על המספרים, קליק 1 זה 1.5 שקל, 1 ל-8 פרטים, 12 שקלים לליד. חישוב מאוד פשוט שתוך שנייה אנחנו יכולים לעשות אותו. עכשיו כמה אנחנו מרוויחים? 3,000 שקלים על כל קורס שמכרנו. 3,000 שקלים, כלומר ליד עלה לנו 120, אנחנו מרוויחים 3,000 שקלים על הקורס. עכשיו חשוב להבין, ברגע שאתם באמת יודעים לשווק ברמה הגבוהה ביותר, כל המשחק הזה בעצם הוא רק משחק של מספרים. בדיוק כמו בדוגמה שראינו עכשיו. ככה אנחנו יכולים לגעת במספר מאוד מאוד גדול של תחומים, וזה מה שאנחנו עושים. אנחנו לאט לאט מתרחבים לעוד לעוד תחומים, ונכנסים לעוד ועוד שיתופי פעולה. אז בואו נספר לכם קצת במה אנחנו נוגעים היום. היום אנחנו נוגעים, יש לנו קורסים ייחודיים למסחר באיביי, יש לנו קורסים ייחודיים לשיווק באינטרנט, יש לנו עסק בקידום אתרים שנותן שירות לבעלי עסקים רבים, עסק בתחום הקוסמטיק ומוצרי טיפוח, ועוד הרבה מאוד דברים בבנייה. עכשיו, כל מה שנשאר לנו בעצם זה ללמד אתכם את הפורמולה הזאת, לתת לכם את כל העזרה שתעשו את זה בעצמכם. אבל בטח אתם חושבים, לי בכלל אין שום עסק, אני לא יודע אם זה בכלל מתאים לי. עושים קורסים מעולים של איך לייצר לידים ולקוחות חדשים דרך האינטרנט.
אם זה דרך פייסבוק, דרך גוגל, דרך יוטיוב, דרך רשימות תפוצה, דרך הרבה מאוד דרכים. אנחנו גם בקורס שלנו ניתן לכם 9 קורסים שונים שילמדו אתכם באמת כל מה שאתם יכולים לדעת על קידום אתרים, על רשתות חברתיות, על ניהול קמפיינים, על כתיבה שיווקית, על שיווק באימייל, על בניית אתר, באמת כל מה שתרצו. אבל עדיין כל זה, זה עדיין לא העניין. הסיבה שאנחנו באמת החלטנו לקחת את זה שלב אחד קדימה ולהציע לכם לקבל מה שנקרא כפית של זהב. יש הרבה אנשים שבאמת רוצים לייצר הכנסה דרך האינטרנט, אבל אין להם עסק. לכן הם לא, גם אם הם לומדים איך לשווק בצורה נכונה, הם עדיין לא מצליחים להרוויח מזה כסף. זה הסיבה שהחלטנו לעשות מעשה שלא נעשה. ממש, באמת, זה דבר שאף פעם לא עשו בתעשייה. ממש נלמד אתכם את הדרכים שלנו לעשות כסף. מה אתם בעצם תקבלו פה? אתם תקבלו פורמולות ייחודיות שלנו שיכולות לייצר לכם הכנסה של מאות עד אלפי דולרים בכל חודש. כן, 500, 600, 700 דולר, 1000 דולר, 2000 דולר בחודש, תבחרו אתם, גם אם אין לכם עסק. כל זה נורא נורא מעניין, אבל בעצם זו רק ההתחלה. הכוח האמיתי של הקבוצה, בעצם בא לי שהסתכלתי על עבודה שלי דווקא בתחום אחר. אני התחלתי לפני כמה שנים לעבוד עם חברות קידום אתרים, באמת עם החברות הכי גדולות בישראל, והבנתי דבר אחד פשוט. החברות האלה מצליחות בגלל שיש להם הרבה מאוד אתרים והרבה מאוד כוח, ולכן הם לא תלויים באף אחד אחר. הם מקדמים את האתרים שלהם בקלות, בלי שום צורך בשיתופי פעולה, בלי צורך בקניית כישורים או בלי עזרה מאחרים. אבל איך זה קשור אלינו? גם אנחנו בונים כוח ייחודי משלנו, אנחנו בונים קומנדו אינטרנטי של אנשים שהחליטו להצטרף ולעבוד עם הפורמולות הייחודיות שלנו כדי לבצע שיתופי פעולה ייחודיים לקבוצה שלנו. איך זה הולך לעבוד? דבר שני, בשלב הראשון, כל מי שיחליט להצטרף אלינו יקבל גישה לכל ההדרכות הכי מתקדמות שלנו שסבירו לו איך הוא יכול לייצר הכנסה מהאינטרנט גם אם אין לו עסק. בנוסף, תקבלו את כל כלי העבודה הסודיים שלנו, כלים באמת שאני עובד איתם כבר כמה שנים, הכלים האיכותיים והטובים ביותר. שלב שני, יישום של השיטות. תוך כדי היישום של השיטות נלמד אתכם איך באמצעות פורמולות מיוחדות לייצר הכנסה דרך האינטרנט. פה ממש תלמדו מאיזה תחומים כדאי לכם לעשות כסף. בשלב שלישי, פורום סגור של חברי הקומנדו, קבוצת פייסבוק סגורה וסודית של חברי הקומנדו. אנחנו נעזור לכם לעבוד גב בגב ולייצר שיתופי פעולה אחד עם השני. גם ביחד איתנו תייצרו שיתופי פעולה, זה פשוט יזניק את כולנו למעלה שלב אחד קדימה. אנחנו נוודא שאנחנו מבצעים את הדברים נכון, שכל אחד בקומנדו, כל אחד מהחבורה הזאת יעבוד במקביל לפחות עם 4 או 5 אנשים נוספים שיעזרו לו להזניק את העסק שלו. מבחינתי תעבדו עם 20 ו-30 וכמה שיותר יותר טוב, אבל זה רק דוגמה. עכשיו, רוצים דוגמה לכוח האדיר של הקומנדו? בואו נלך קצת על תחום קידום האתרים. שלב הראשון, אנחנו נבנה לכם תוכנית עבודה מפורטת של מה אתם צריכים לעשות בכל שבוע כדי להביא את האתר שלכם לדף הראשון בגוגל. הכוח של הקבוצה הזו יחסר לכם הרבה מאוד זמן יקר ובעיקר הרבה מאוד כסף. כי אם הייתם מקדמים לבד, אתם צריכים לבצע החלפות קישורים עם אתרים אחרים, להכיר את מילות המפתח, לבדוק איזה מילים לקדם ואיך לקדם אותם נכון בכל מילה, לעשות הרבה מאוד דברים כדי להגיע לדף הראשון בגוגל. כאן אתם יכולים לבצע החלפת קישורים בלי שום עלות, בלי שום מאמץ, לקבל הפניות מאתרים דומים של חברי הקבוצה ולחסוך אלפי שקלים על הוצאות קידום. זה גם הולך לקצר מהותית את כל התהליך הקידום וגם הולך לחסוך לכם הרבה מאוד כסף. אוקיי? תחסיכו הרבה מאוד עבודה קשה. העבודה של החלפת קישורים לפעמים לוקחת לי הרבה הרבה מאוד שעות עד שאני מאתר את האנשים הנכונים. פה זה עניין של ממש דקות אם תדעו לעבוד נכון בתוך הקבוצה. אוקיי? אנחנו הולכים לשלב אתכם בפרויקטים שלנו. עסק עם המפתחות בפנים אמרנו. כל מיני פרויקטים ייחודיים שלנו, אנחנו הולכים לשלב אתכם. כל מה שנותר לכם זה רק ליישם את מה שאתם לומדים ולהרוויח איתנו כסף בכל חודש. לאחרונה התחלנו בתהליך מחקר באמת מאוד מאוד מקיף, שאנחנו משקיעים הרבה מאוד שעות מחקר על תחומים שונים באינטרנט שלדעתנו עדיין לא מנוצלים כראוי. אנחנו הולכים להיכנס אליהם בכל הכוח, ומי שיבחר לרוץ איתנו באמת יכול להצליח פה בענק. תחשבו פשוט כמה כסף מונח על השולחן בהרבה מאוד תחומים שאפשר לפעול בהם ביחד, ומה הכוח הגדול של קבוצה של אנשים שפועלת ביחד. אוקיי?
בואו נלך על דוגמה, ניתן לכם דוגמה ממש ככה, מאחד הפרויקטים שאנחנו כנראה הולכים להיכנס אליו בקרוב. תחשבו אם נתחיל למכור לידים ושטחי פרסום לחברות בתחומים מבריאים כמו הדברה ירוקה, כמו תחומים נוספים שאני בודק היום, שהתחרות שם עדיין לדעתי לא מספיק גדולה. בוא נראה קצת מספרים. אז אנחנו רואים שבחלק התחתון רואים במילת המפתח הדברה ירוקה, יש לנו 1900 חיפושים רק למילת המפתח המדויקת הזאת, שמחיר לקליק עולה כמעט 15 שקלים. תעשו חישוב רק לעלות הקליקים, ונגלה שאם נתפס רק 15% מהשוק הזה, רק על המילה הדברה ירוקה נרוויח מעל 4,000 שקל בחודש, רק על קליקים. עכשיו, אני לא מדבר על מילים נוספות שהתווספו באופן אוטומטי, אלא רק על המילה הזאת, מה שאגב יקרה באופן טבעי. וכמו שאמרתי, זה רק על מחיר של הקליקים, בלי שימוש בשטחי פרסום באתר, בלי קנייה חוזרת של לקוחות ברשימות תפוצה, בלי הרבה מאוד רעיונות נוספים שנוכל לשלב. עכשיו, חשוב מאוד שהדוגמה הזאת היא רק, שמנו פה רק נתונים יבשים. חלק מהקורס הולך להסביר לכם בדיוק איך אתם הולכים לנתח, שלב אחרי שלב, מה עושים, ממה כדאי להתרחק, לאיזה תחומים כן כדאי להיכנס. אתם תלמדו ממש לנתח בעצמכם תחומים שונים. אני יכול להגיד לכם שבתחילת הדרך, אני היה לי עסק שנכנסתי לתחום עוד תחרותי לפני בערך 3 שנים, והפסדתי, גם הפסדתי כסף וגם הרבה מאוד זמן, כי פשוט לא ידעתי איך לבחון את התחום. אני הולך לעזור לכם ממש לבחון את התחום עם הרבה מאוד ניסיון. עכשיו, תחשבו שבמקום שאנחנו הולכים לפתוח אתר אחד בתחום, אנחנו הולכים לפתוח קבוצה 10 אתרים, במקביל. קידום חזק ועוצמתי כזה בצורה נכונה יכול להביא לנו 2-3 אתרים לדף ראשון. רק תחשבו כמה כוח זה ייתן לכולנו מול בעבודה עם בעלי עסקים. כמה מהם ירצו לעבוד איתנו ואיתכם. תגידו להם, אהלן, נעים מאוד, יש לנו 3 אתרים בתחום שלכם בדף הראשון בגוגל. איזה כוח זה ייתן לכם? עכשיו בואו נספר לכם סוד קטן. כל מומחי השיווק שמספרים לכם על השקות מוצלחות, שבעצם הצליחו לעשות הרבה, עשרות אלפי שקלים, ולהגיע להרבה מאוד כסף בלי להוציא אפילו שקל. איך לדעתכם הם עשו את זה? כל הדברים האלה הגיעו רק בזכות שיתופי פעולה של רשימות תפוצה. תתארו לכם שזה קורה בקבוצה. תחשבו שאתם קבוצה של 30 אנשים, שלכל אחד ממכם יש רשימת תפוצה קטנה, צנועה של 500 אנשים. אגב, 500 אנשים נשמע לכם הרבה, אני עושה את זה יום בשבועיים, אפילו בפחות לפעמים. שיתוף פעולה כזה של 30 אנשים, שלכל אחד יש רשימה קטנה של 500 איש, יכול לייצר לכל הקורס גישה של 15,000 איש. כלומר, אתם משיקים מוצר חדש, אתם רוצים לספר על זה שירות חדש שאתם נותנים, אתם עושים את זה בשיתוף עם 30 אנשים, ואתם שולחים את זה ל-15,000 איש. תחשבו שכל הדברים האלה קורים ביחד. אתם מקבלים קישורים חזקים מעשרות אתרים אחרים בתחום. גישה לרשימות תפוצה ענקיות ושילוב כוחות בפרויקטים שונים והשקות שונות. כל זה בלי לדבר על העוצמה של עבודה משותפת ברשתות חברתיות והרבה דברים נוספים. מדובר על עסק ממפתחות בפנים. אתם תוכלו לעזר באנשי מחירות שאנחנו מכשירים, תוכניות שיווק שלנו והרבה מאוד קשרים שיעזרו לכולנו להצליח ביחד. אני אגיד לכם את האמת שעלה לי פעם ראשונה כל הרעיון הזה בראש, התחלתי לאט לאט לגבש ולבנות אותו, קלטתי שזה יוצר פשוט מהפכה בתחום הזה. מהפכה יוצאת דופן שהכוח עובר אליכם. עכשיו, למי מתאים הקורס? הקורס מתאים לבעלי עסקים קטנים ובינוניים שרוצים להביא עוד לקוחות לעסק שלהם, לשלוט בתהליך, אנשים שרוצים לקדם מוצר או שירות מסוים ולא יודעים איך לעשות את זה, ובעיקר לכל מי שרוצה ללמוד איך לעשות כסף באינטרנט גם אם אין לו שום עסק משלו. האם צריך ניסיון קודם להצליח? ממש לא. הדבר היחידי שצריכים פה זה בעצם רצון ללמוד והבנה שיש כאן עסק אמיתי שיכול להכניס לכם הרבה מאוד כסף אם פשוט תעקבו אחרי השלבים. נוסף, אנחנו נערוך וובינרים עם עדכונים חשובים, עם הסברים, עם דברים עוד שילמדו אתכם כל פעם עוד שלבים ועוד שלבים איך להתקדם. כמובן, כמו בכל דבר אחר שאנחנו עושים, תקבלו ליווי אישי לאורך כל התהליך, ככה שלא תהיה שאלה בלי תשובה. עכשיו נותר לכם לעשות רק דבר אחד, תיכנסו לקישור שמתחת לסרטון, תירשמו, יש לכם שאלות, צרו איתי או עם אורן קשר לכל שאלה, אנחנו נעזור לכם, נלווה אתכם בתהליך. אני מאחל לכם המון המון בהצלחה, ובאמת שתבחרו לרוץ איתנו עם הקומנדו, זה קורס באמת יוצא דופן ומדהים, וזהו, שיהיה לכם כל טוב, בהצלחה.